צהוב. שלי. שלי. אמא. זה יד שלי. אמא. אמא, מה קרה? כואב לך משהו? כן. משהו מוזר. הבטן, החזה, מה? הבטן, כן. לא, החזה. יש לך התקף לב? אמא, להתקשר לאמבולנס, מה לעשות? את לא יודעת. מאור! אמא. מאור, בוא לפה רגע! וואי, תגידי, לא נמאס לך? כל היום את לא מפסיקה לזיין בסדר. אמא, לא מרגישה טוב! בוא לפה כבר! מה זאת לא מרגישה? לא מרגישה טוב, מה אתה לא מבין? בוא כבר! שם. מה שם? מה יש שם? זז, שם. הוא זז. חייבת, מה יש? אמא, משהו לא בסדר איתה. לא בסדר, מה יש לה? אני לא יודעת, היא אמרה שכואב לה החזה או משהו, אני מתקשרת לאמבולנס. וואי, חכי שנייה, מה אמבולנס? מה את ישר בהיסטריה ככה? אמא? אמא? הכל בסדר? אמא? היא נראית לך בסדר? אני מזמינה אמבולנס. רגע, תראי שנייה, זה כולה התקף חרדה, היא בסדר. לכי שנייה, נדבך, תביאי לה מים, בסדר? תשפכי גם על עצמך בדרך שלא תלפי. אמא, זה בסדר, עוד רגע יעבור לך. עוד שנייה זה יעבור לך. אוקיי, תביא לך מים ואת תרגיש קצת שאתה יותר. בסדר? אמא, קחי. אמא, נו, תשתי. אמא, תשתי. אמא. זה זז. אמא, שתי. זה זז, איך אני אשתה? נו, היא נראית לך בסדר? אני מתקשרת לאמבולנס עכשיו. חכי שנייה, היסטריה, מה יש לך? תני לה רגע, זה יעבור לה, אני אומר לך. סתם עכשיו תזמיני אמבולנס. זה לא נראה כמו שזה הולך לעבור לה. טוב, אני לא מבינה מה אתה כזה רגוע, אני מזמינה. יוס, תני רגע, היסטריה, מה יש לך? וואו. חכי שנייה אחת, אני אומר לה, זה התקף חרדה, זה עוד שנייה יעבור לה. זה לא נראה כמו שזה עוד שנייה יעבור לה. תקשיבי, אני מבטיח לך, הכל יעבור לה, הכל בסדר. שירה, תפסיק עם הלחץ הזה, אני אומר לך, היא עוד רגע תהיה בסדר. לך תחזור לבסיס שלך כבר. מה את עושה שם? מה נראה לך שאני עושה? אני מתקשרת למד"א. למה? אני אומר לך שעוד רגע תהיה בסדר, מה יש לך? לא, כי אם אתה אומר שהיא תהיה בסדר, אני ממש אמורה להיות רגועה עכשיו, תודה לך באמת. שירה, תקשיבי טוב, הגיע לפה אמבולנס, התחיל לשאול שאלות, מהר מאוד הגיעו למסקנה שאת התחרפנת, יזרקו אותך לבית משוגעים, תהיי פסיכית עם תעודות. זה מה שאת רוצה? אתה חתיכת אידיוט, אמא שם עומדת עוד שנייה מתפגרת על הספה בסלון, ואתה עומד שם ומחייך. איזה מתפגרת, אלוהים ישמור. אני אומר לך, היא עוד רגע תהיה בסדר. מאיפה אתה יודע שהיא עוד רגע תהיה בסדר? עשית דוקטורט בזמן שהלכתי לשירותים? טוב, זה מחייג, אל תפריע לי. אני שמתי לה משהו באוכל, אחרי שחזרנו. עשית מה? אני שמתי לה משהו באוכל, אחרי שחזרנו. שמת לה מה באוכל? אמא, צריכה עזרה במשהו? כן, מאור, תערבב את הסלט. נשמח. תערבב את הסלט. אתה לא אמיתי. שירה, גם אתה מכוערת, תפתחי את הדלת! שירה, תפתחי אותה עכשיו, אני לא צוחק איתך! כן, אמא שלי לא מרגישה טוב, אני צריכה אמבולנס דחוף. שירה, די, למה את עושה לי את זה? יו, אני לא מאמין!
שירה, את הולכת לדפוק אותי עכשיו, את לא מבינה את זה אפילו. שירה, תפתחי את הדלת. שירה, תפתחי את הדלת עכשיו! ממש מטומטמת. את לא מבינה שברגע שהבינו מה קרה, אני הולך ישר לכלא? תשארי לבד בבית עם אמא, זה מה שאת רוצה? למה תמיד חייב לסבך הכל? למה? נהנית מזה, אה? תפסתי בביצים. הזמנת האמבולנס? כן, היא פה בסלון. תסבירי לי מה בדיוק הבעיה. היא אומרת שכואב לך, אז... איך קוראים לה? ליה. כואב לך איפשהו? יכולה לראות לי איפה כואב? נפלת? קיבלת מכה? תסבירי לי איפה את? איפה? בארמון. בארמון? הנה המלכה, הנה הנסיך שהגיע. והנסיך... קרה מעופלת. הכל מאיר, כמה זה יצא? הכל יפה. רק נגיד גבוה. בואי תסתכלי פה על היד שלי, בדיוק. יופי ליה. יופי, יופי. הוא סגול, הוא סגול, הוא ורוד. כמה אור, היא לוקחת תרופות כלשהן? כמה אור, טיפות או כדורים? כמה אור. שום דבר כזה, כאילו מקסימום כדורים נגד מיגרנות. קצת כיפה נראה. יש לה עבר של שימוש בסמים, ככל שידוע לכם? סמים? חס וחלילה, לא שאני רומז שימוש לכם נרקומנית או משהו כזה, אבל יש איזה שהם חומרים מזהתיים בבית, משהו לא מזוישך לה, פרי אקזוטי שמישהו הביא הביתה, פטריות מוזרות. לא, היא לא אכלה שום דבר כזה, כאילו מקסימום, היא אכלה קצת סלט ולחם בצהריים. את רואה שם סגול? סגול? לא. טוב, היא לא בסכנת חיים, מבחינה הזאת היא בסדר. מה שכן, אני צריך לקחת אותה לבית חולים, לעשות בכמה בדיקות לראות מה בדיוק יש לה. רגע, אתה בטוח שבאמת אחרי שתיקחו אותו, אולי פשוט עדיף שהיא תנוח? לא, זה הכרחי שניקח אותה. צריך לעשות לה בדיקות דם, לשלול הרעלה או שימוש בסמים. תתפלא כמה מקרים של שימוש בסמים בטעות אנחנו מקבלים. זה מדהים מה אנשים מסוגלים לעשות. שמעתי על מקרה של איזו אישה אחת, משאת כבדה, בעלה הכין לה קפה בבוקר ושם לה בפנים אציטון. לפני שהיא יצאה לעבודה היא כל כך מיהרה שאפילו לא עניין אותה שלקפה שלה יש ריח מוזר. פשוט שתתה אותו מהר, נכנסה לאוטו ונסעה. תוך כדי נהיגה היא הדליקה סיגריה ופשוט הפכה ללפיד בוער. מה שהכי מדהים זה שהמכונית לא קרה כלום, חוץ מכתם על הכיסא ועל התקרה. לא נשאר שום סימן שהיא נשרפה, פשוט התאדתה. פוף. כן. רגע, כבר שימי פה את הלב.
אל תדאג, אני לא אגיד כלום. מקסימום אם יגלו מה זה, אני אגיד שאני עשיתי את זה. את רצינית? מה הם כבר יכולים לעשות לי? אני כולה בת 14. שירה. אידיוט.